אני כן הייתי שאלת שאלות. לפני שבועיים? היום זה יום ראשון שהיא באה בלי שאלות. מה, את עובדת עלינו? לפני זה אני שאלתי... את יודעת כמה וידאוים יש לנו של איך שואלים שאלות? אני לא יודעת מה לשאול, לא יודעת מה לשאול, לא יודעת מה לשאול. כן, אבל בתוכי אני לא... אני הרגשתי שחסר לי. עכשיו השאלה היא, עכשיו השאלה היא זה, למה לא הצלחת לבטא את זה החוצה? אני כן הייתי שואלת, חייב לשאול שאלות, איך לשאול שאלות, מיליון פעם שאלתי את זה. לא, בסדר, אבל בסוף לא שאלת אותה. שאלת איך לשאול שאלות, אבל לא שאלת השאלות עצמה. אם יש ואין, אתה כל מה היית מדבר על זה? עוד פעם. לפני שבוע וחצי, נגיד בערך, הבנת משהו. מה הבנת? הבנתי פתאום, אני זוכרת את זה, פתאום בא לי מנערה שאני גם רוצה, גם לא רוצה, ואין הבדל ביניהם. פתאום זה... ואז פתאום ראיתי שזה הכל. אוקיי, עכשיו, ההבנה הזאת באה לך מתוך מה? אני אפילו לא זוכרת. אז אני אזכיר לך, זה בא מתוך זה שלפני כן חשבת על משהו אחר. כאילו משהו הוביל למשהו, הוביל למשהו, הוביל למשהו, עד שהבנת ש... אז אני מסורם לך, בעיקרון זה הבנה. מביאה לה, זה כמו הר, כאילו כמו פירמידה. עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר, עוד דבר. אוקיי? שמשהו מוביל למשהו. עכשיו תראי, אבל לא... אני אומר לך בעיקרון, עובדתית. אם הבנת משהו חדש, זה אומר שלפני כן היה לך אי הבנה, ולא יכולת להגדיר במילים מה... ואם הייתי לפני שלושה שבועות, אומר לך, תשאלי שאלה, מקסימום יכולת לשאול איך שואלים שאלות. אבל לא שאלת את השאלה שתוביל אותך למה שהבנת לפני שבוע וחצי. אני מסכימה איתי? כי לא ידעתי לאן היא תוביל אותי. איך אני ידעתי מה לשאול? אני אתן לך דוגמה. בוא נגיד ניקח דוגמה. תגיד, המילה מטוס. מטוס. איך אני יכול לדעת מה זה מילה? איך אני יכול לשמוע על מטוס? אם אני אשאל מישהו, תגיד לי, איך אני יכול להגיע מפה לשם בחצי שעה, מפה לצד השני? אז הוא יגיד לי, באמצעות מטוס. עכשיו, בואי נניח שבן אדם היה מדוכה בבית, שהוא רוצה לטייל בעולם, הוא מדוכה. והוא לא יודע שיש מטוסים. הוא אומר, איך אני יכול להגיע לצד השני של העולם? איך אני יכול? אין לי אפשרות. ואז הוא פתאום עשה איזה דברים מסוימים, ופתאום הוא אומר, הנה יש מטוס. ואז הוא אומר, עכשיו נפתחו לי העיניים, עכשיו הבנתי שאני חופשי, שאני יכול לנוח למקום למקום. עכשיו, את ההבנה הזאת, את המידע, מה הוא קיבל? הוא קיבל מידע שיש מטוס, שבאמצעותו אפשר לטוס למקום למקום. זה המידע שהוא קיבל. עכשיו, המידע הזה, הוא יכל לקבל אותו קודם. איך הוא יכל לקבל אותו קודם? אם הוא היה שואל מישהו, תגיד לי, איך אני יכול להגיע מפה לשם בחצי שעה? עכשיו, זאת אומרת שההבנה שלו, שפתאום הוא הבין, נפתח לו עליה, מה באמת, אפשר לטוס במקום למקום, מבין את זה. נגיד שמישהו במדבר לא ידע, בשבטים לא ידע, פתאום הבין. עכשיו, ההבנה הזאת הגיעה לו בעקבות שמישהו סיפר לו. נגיד שמישהו סיפר לו, אמר לו, אתה יודע, יש מטוס. אבל מה שקורה זה שאת אותו מידע הוא יכל לקבל קודם, אם הוא היה מוכן להוציא מתוכו את השאלה, את החיסרון, לבטא את החיסרון, להגיד, אני רוצה לדעת איך אני מגיע מפה לשם. אם הוא יכול לבטא את החיסרון. רבי נחמן אמר פעם, אני יכול לפתור לבן אדם את כל הבעיות שלו, אבל הוא צריך לבוא לספר לי מה הבעיה שלו. כאילו, כי כדי שאני אוכל לתת לך את הפתרון, אתה צריך לשאול את השאלה, אם אתה לא מוכן להודות שיש לך בעיה, אני לא יכול להביא לך את הפתרון. למרות שכן, אני כן בסופו של דבר מביא לך את הפתרון, אבל אם תשאל את השאלה, אז תוכל לקבל את הפתרון קודם. עכשיו, מה קרה אצל ההוא שגר במדבר? מה שקרה אצלו, שהוא היה מאוד מבואס מזה שהוא לא יכול לטייל בעולם, מבואס, אבל הוא לא הצליח להכיל את הביוס הזה, אז הוא אמר, לא צריך, אני טוב לי איפה שאני, אני טוב, אין לי חסרונות, הכל טוב. אבל בתוכו הוא מאוד רצה לטוס, הוא מאוד רצה לעבור ממקום למקום. אבל כל פעם שהוא היה חושב על זה, אבל אין אפשרות,
הדחיק את השאלה. עכשיו, אם באמת, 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 היה לו טוב וחשוב, באמת, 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 והוא באמת לא היה רוצה לטוס לשום מקום, בשום צורה, אז אם מישהו היה מספר לו שיש דבר כזה מטוס, הוא לא מבין מה זה אומר בכלל, מה זאת אומרת מטוס, אבל למה שאנשים בכלל יעברו במקום למקום? כאילו, הוא לא היה מצליח להבין מה זה מטוס, כאילו, כדי להבין מה זה מטוס, שעוברים במקום למקום, אתה צריך להצליח להזדהות רגשית עם השאלה איך עוברים במקום למקום. אם אין בתוך אחת השאלה איך עוברים במקום למקום, אז אתה לא יכול לקבל תשובה שאם מטוס עוברים במקום למקום. זאת אומרת, כדי להבין אם מטוס תשים במקום למקום, אתה צריך שתהיה בתוכך שאלה איך תשים במקום למקום. אם לא תהיה בתוכך שאלה איך תשים במקום למקום, איך עוברים במקום למקום, לא תוכל להחזיק בתוכך את המידע שבאמצעות מטוס אפשר לנוע במקום למקום. עכשיו, אם שסיפרו לו על המטוס, הוא אמר, עכשיו הבנתי שאפשר איך עוברים במקום למקום באמצעות מטוס, זאת אומרת שכבר קודם הייתה לו את השאלה שמובילה לדבר הזה. כבר קודם הייתה לו את השאלה איך עוברים במקום למקום. אז אלא מה? אז למה הוא לא... אז למה, מה קרה? זה שהוא לא שאל את זה. הוא לא שאל את השאלה. למה הוא לא שאל את השאלה? יכול להיות שלא נתמי לשאול. יכול להיות שהוא גם הרגיש לא נעים אם הוא ישאל את השאלה. הוא אמר, ואם לא יהיה איך לנוע, מה זאת אומרת? אבל אין אפשרות. למה שאני אשאל? אין אפשרות. אבל מה שאני מנסה לומר, שלכל... הבנה, הבנה בנויה על, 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 על איזה מידע, על איזה ידיעה. כן. הייתה לי שאלה כל הזמן, איך להבין? בואי לא נדבר עלייך באופן פרטי, בואי נדבר באופן כללי. בואי נדבר באופן כללי, בואי נדבר בכללי. אני אומר כעיקרון. לדוגמה, בן אדם אומר, ואז הבנתי שהכל אחד. נגיד, אוקיי, הבנתי שזה אחד. עכשיו, כדי להבין שאין הבדל בין דוגמה, נגיד שמישהו אומר לך טיפשה, נגיד, ואת אומרת, כן, אני גם טיפשה, אוקיי, עכשיו. ההבנה הזאת, נגיד, קיבלת אותה לפני שבוע וחצי. זאת אומרת, נכון, אני באמת גם טיפשה, נכון. עכשיו, זאת אומרת, מה הבנת? הבנת שאת כל דבר, זה מה שהבנת. עכשיו, מה אמרנו? אני כל דבר, ולכן אני גם טיפשה וגם זה וגם זה וגם זה וגם זה, נכון, גם זה מה שאתה רוצה, מושחת, חכמה, נכון, אני הכל. עכשיו, אבל מה מוביל להבנה הרחבה הזאת? הידיעה, ההבנה שאומרת, שדרך אגב זה עדיין הבנה מוגדרת, זה לא שמתוך אי ידיעה יגיע לזה, יגיע לזה מתוך ידיעה. ההבנה שאומרת אני הכל, היא הובילה אותך להבנה שאני גם זה וגם זה וגם זה וגם זה, אוקיי? עכשיו, ההבנה... מה? אין, עכשיו, זה... אכן יש הבדל. מתוך האי-ידיעה אתה... אי-ידיעה זה, זהו, אי-ידיעה זה אי-ידיעה בכלל. אתה כאילו, אתה אפילו לא נכנס להבנתי שם, בגלל זה שזה כאילו... כן, אבל אם אתה הולך את זה דרך מהגדרות להגדרות, אתה צריך לעבור על הכל, על הכל, בשביל להגיע להכל. אוקיי. אבל כדי להגיע לעד, אבל אי ידיעה זה הדבר הכי מלחיץ בעולם. כי אי ידיעה זה בעצם להודות שאתה לא יודע שום דבר. כי אני מנסה להסביר לה איך לשאול שאלה. ואם היא תלמד איך לשאול שאלות, אז היא בסוף תהיה מסוגלת לשאול את השאלה הגדולה ביותר. ואז התשובה לשאלה הגדולה ביותר זה כלום. אתה מבין? כי כל שאלה יש לה תשובה מוגדרת. אבל בן אדם קשה לו לשאול שאלות שאין לו עליהם תשובה. אבל אם הוא הצליח לשאול את השאלה היחידה שבאמת אין עליה שום תשובה, אז הוא לא ידע שום דבר. כאילו, כי השאלה היחידה שאין עליה שום תשובה, זה מי אמר שהשכל צודק. נגיד, כאילו, להסתכל על השכל מבחוץ. אם תצליח באמת לשאול את זה ולחוות את זה, אז אתה באמת נתקעת באמת עם תשובה. כאילו, אם אתה מסוגל להיות במקום של אני אשאל שאלה גם שאין תשובה, זה יביא אותך ללא יודע. וכשאתה בלא יודע, אז באמת אין שום שאלה. אבל רק כשאתה באמת שואל את השאלה היחידה שאין עליה תשובה, כשאתה שואל אותה, אז בעצם אין לך שום שאלה. למה היא שאלה היחידה? זה לא חבר שאלה ספציפית. כל שאלה מצוי, יש שאלה שאתה בא
איך קוראים לזה? אם יש תשובה, ראית? יש שאלה אחת בעולם שאין לה תשובה. כל שאלה יש לה תשובה. נגיד למה אתה יושב. יש תשובה, יושב, כן, הנה, כי כואב לך הרגליים. כל דבר יש תשובה. כל דבר יש תשובה, אבל יש שאלה אחת שאין לה תשובה. אבל מי שיהיה... מה השאלה הזאת? שאלה קשה מאוד. רוצה שאני אשגע אותה, זו שאלה מתוסברת. לא, אתה אמרת אותה. על המוח, לא, לא, לא הבנת. התשובה לא הבנת. כי זה קשה להבין את זה. זו השאלה שאיך יכול להיות שזה גם יש וגם אין. לא, לא, זו שאלה רצינית. אבל זאת השאלה היחידה שאין לה תשובה. ואם אתה שואל אותה, אז בעצם אתה מגיע למקום שאז באמת אין לך שאלה. אז שנייה, בואו נסביר את העניין עוד פעם. בואו נחזור אחורה. אבל יכול לשאול את השאלה הזאת בלבושים אחרים. ברור, אבל אתה לא, אבל אתה לא נמצא בפנימי שלה. לכן אתה לא רואה את, את הכלום שלה. אתה גם רואה את, אתה גם רואה את הלא יודע שלה בהשתקפויות. כשאתה שואל אותה, אתה מקבל את הלא יודע, אז אתה כאילו היא הופכת לך לתשובה. אבל כשאתה שואל לבושים שלה, אתה גם מקבל לבושים שלה. עכשיו אני אסביר אותה. את הבנת, אני הכל וכו' וכו'. אני גם טיפשה, גם זה, גם זה, גם זה, גם זה, אוקיי? הבנו. עכשיו, ההבנה הזאת נובעת מתוך הבנה קודמת, מתוך הקדמה, שאומר אני באמת מכילה את הכל. זאת אומרת, ההבנה שאני מכילה את הכל הובילה להבנה.